לא, הגמרא במסכת סנהדרין קד עמוד ב אומרת על הפסוק פצו עלייך פיהם כל אויבייך, פסוק תזכה מצו, פסוק באיכה, למה הקדים את האות פי לאות עין? זאת אומרת מגילת איכה בנויה לפי סדר א' ב', אבל בפרקים ב' ג' וד' האות פה קודמת לאות עין. אנחנו יודעים סמך עין פה, שזה הולך לפי הסדר של סמך עין פה, כן? רב לוי יצחק מברדיצ'ה שזכותו תגן בעדן היה אומר סגור עין פה תהיה צדיק. אז סמך עין פה צדיק, זה הסדר. באיכה ב' ג' ד' בפרקים האלה האות פה קודמת לאות עין, שכדוגמה למשל הגמרא מציינת את פרק ב', שם כתוב פצו עלייך פיהם כל אויבייך, ואחר כך כתוב עשה השם אשר זמם. אז קודם כל האות פה ואחר כך האות עין. שואלת הגמרא מדוע הקדים את האות פה לאות עין, הרי קודם כל עין אחר כך פה. אומרת הגמרא שהמרגלים בדרך כלל קודם כל עין, קודם כל אתה רואה ואחר כך אתה מדבר, אחר כך אתה מספר מה אתה רואה. אי אפשר לספר לפני שראית, אבל המרגלים הם כבר הכינו מרוס מה הם הולכים לדבר עוד לפני שהם ראו, עשו דוח עוד לפני שהם יצאו לדרך, לפני מה שהם ראו כתבו דוח שלם מה יש בארץ ישראל, התחילו לדבר בגנותה של ארץ ישראל עוד לפני שהם ראו אותה. למה? מה קרה? מבקשים לכם דיווח, תבדקו, תראו, תחליטו. לא, עוד לפני שהם הלכו החליטו כבר מה הם רוצים לומר. מה הסיבה? אומר הרמח"ל זכותו תגן בעדנו מסילת ישרים פרק י"א, יתרה עליה חמדת הכבוד, כי כבר היה אפשר שיכבוש האדם את יצרו על הממון ועל שאר הנאות, אבל הכבוד דוחק. הוא אומר לנו הרמח"ל מידת הכבוד, המידה המגונה הזו גומרת את הבן אדם גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אומר הרמח"ל יש לנו את ירובעם בן נבט, הגמרא בסנהדרין דף קוף ב' אומרת שמה הקדוש ברוך הוא אמר לו, תן לי יד, אתם כבר מוכנים כבר עם כל הפירושים וכל הזה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. אז הוא אמר לו תפסו הקדוש ברוך הוא בבגדו ואמר לו חזור בך ואני ואתה בבן ישי נטייל בגן עדן. מה הוא שאל אותו? מי בראש? אמר לו בן ישי בראש, אמר אם ככה לא רוצה, הפסיד עולם הבא. למה? בשביל קצת כבוד שדוד המלך יהיה הראשון. וחזר ברבי אליהו לופיאן, כנראה זה מה שאתה רוצה לשאול, רבי אליהו לופיאן אומר שבאמת בהתחלה ירובעם היה צריך להיות בראש, כי מה הוא אמר לו? אני קודם כל הקדוש ברוך הוא, אחר כך אתה ואחר כך בן ישי. אבל מה הוא רצה? לשמוע את זה עוד פעם, תגיד לי עוד פעם, מה אמרת? מה אמרת? כן, אתה משבח בן אדם, אומר לך מה, מה? לא שמעתי, עוד פעם תגיד. כל כך... מה? אתה רוצה כבוד? חפש אצל מישהו אחר, לא אצל בורא עולם. בורא עולם כבוד לא נותן. אז אומר לנו הרמח"ל, הכבוד הזה גרם לירובעם להפסיד עולם הבא. אומר לנו הרמח"ל שאותו דבר קרה עם קורח ואותו דבר קרה עם המרגלים. למה המרגלים הוציאו דיבת הארץ רעה? אומר הרמח"ל בשם הזוהר הקדוש, כי הם פחדו, כי אנחנו ניכנס לארץ ישראל, אנחנו כבר לא נהיה נשיאים, נפסיד את הכיסא שלנו. נפסיד את הכיסא? לא רוצים ארץ ישראל, לא רוצים גאולה, השם ירחם. יבוא משיח צדקנו, יבוא לבן אדם יגיד לו תשמע, אני מוכן לגאול את עם ישראל, אבל בשביל זה אתה צריך להפסיד מהכבוד שלך. יש מישהו שיגיד למשיח לא? מסוגל להגיד למשיח לא? אבל אומר לנו רבי יהושע בן פרחיה מנחות קופתת עמוד ב', לפני שהעלו אותי לגדולה, אם מישהו היה מעלה אותי לגדולה מה הייתי עושה? קופתו בפני הארי. אבל אחרי שהעלו אותי לגדולה שאני מרגיש מה זה כבוד, עכשיו אני לא מוכן כל כך מהר לוותר על זה, אם מישהו ירצה שאני ארד, יוריד אותי מגדולתי, מה אני אעשה? אשפוך עליו קיטון של מים רותחים. אומר הרמח"ל כלל לא עושה לדבר,
הכבוד הוא דוחק את לב האדם יותר מכל התשוקות והחמדות שבעולם. ולולי זה, הוא אומר, אם לא היה כבוד, בן אדם היה אוכל רק מה שאפשר לאכול. מתלבש, שם איזה חתיכת בד, העיקר שיחסה את ערוותו. הוא אומר, אבל בן אדם עובד מהבוקר עד הערב בשביל מה? כדי שיהיה לו BMW S6. כן, ככה. אחד, אני מקווה שאמרתי טוב, S6, משהו כזה קוראים לזה. אחד לקח אותי עם הרכב הזה, אחרי השיעור בבורוחוב. אז כאילו החליף רכב חדש, העלה אותי על הרכב, קודם כל באמת כיף לשבת על הרכב הזה, זה באמת נחמד. ואז אמרתי לו, הוא אמר לי כמה עלה הרכב הזה. אמרתי לו, איך השקעת כל כך הרבה כסף על רכב? הוא אמר לי, חכה, כמה זמן נסיעה, כמה זמן נסיעה מבית הכנסת בורוחוב לבית שלי? 7 דקות. נסענו, אתה נוסע צפניה, עמוס, גאולה, מלכי ישראל, כולם שם חרדים לדבר השם. הייתם צריכים לראות איך כולם נעצרים להסתכל על הרכב. לא עליך, לא עליי, זה חלונות שחורים, אף אחד לא ראה אותי, זה על הרכב. סבר אחר, סבר אחר. אז הוא אמר לי, עכשיו אתה מבין למה הוצאתי כל כך הרבה כסף? תראה, בחורי ישיבות, כולם מסתכלים על הרכב. מה מעניין אותם הרכב? אז אתה רואה, זה הנושא של הכבוד. אומר הרמח"ל, אם לא היה עניין של כבוד, בן אדם מזמן היה נוסע עם פיאסטה, נוסע עם סוסיתה, מה אכפת לי? העיקר מגיע הביתה, מגיע הביתה. לא, אבל שכולם יסתכלו, הכבוד הזה רודף אחרי הבן אדם. אומר הרמח"ל, זה הסיבה שבן אדם צריך לעבוד כל כך הרבה, אחרת הפרנסה שלו הייתה קלה, 2,000 שקל לחודש היה מספיק לו. אבל זה מוציא אותו מן העולם. רבי יסר זלמן מלצר, עליו השלום, היה מדי פעם נוסע לעיר חברון, הייתה שם ישיבת סלבודקה, עד שהיה את מאורעות תרפ"ט, היא הייתה בעיר חברון. אז ראש הישיבה, רבי יסר זלמן מלצר, מדי פעם היה נוסע לחברון לבקר את הסבא מסלבודקה. הסבא מסלבודקה היה יהודי בעל מידות, איש מוסר. יום אחד מגיע רבי יסר זלמן מלצר עם בחור מהישיבה, אומר לה, סבא מסלבודקה, אתה רואה את הבחור הזה? זה העילוי של הישיבה. תזכור, כבוד הרב, עוד כמה שנים שמו יהיה בכל העולם כולו, לא יהיה מי שלא ישמע עליו, זה אחד מגדולי הדור הבא. טוב, אם הרבי יסר זלמן מלצר אומר, זה לא סתם, כנראה שבאמת הוא תלמיד חכם, באמת הוא בעל הבנה. הם יושבים, לומדים, מדברים בדברי תורה, הגירשו להם כוס תה וגם סוכר, קביעות סוכר. אז היה כמה גרגירי סוכר שנפלו על השולחן, אז הבחור עשה עם האצבע ככה, הדביק את האצבע לסוכר ומצץ, הדביק ומצץ. כתוב במסכת קלה, אחד, יש שם את ההנהגות של תלמיד חכם. אחד מההנהגות של תלמיד חכם שאסור לו לעשות זה ללקק את אצבעותיו, זה לא דרך ארץ. אז הסבא מסלבודקה רואה את הבחור הזה, מה עושה? עם הסוכר ומלקק. ככה מול הסבא מסלבודקה, מול רבי יסר זלמן מלצר. כשהם עמדו לסיים, שואל הסבא מסלבודקה את הבחור, תגיד לי, מי יותר חשוב? אדם חי או אדם מת? מי יותר חשוב? אדם חי, ודאי. מה, יש משהו יותר מאדם חי? הוא אומר לו, מי יותר חשוב? אריה חי או אריה מת? ודאי, אריה חי. כלב חי או כלב מת, מי עדיף? ודאי, כלב חי. אז עכשיו תגיד לי, אריה מת, אבל כלב חי, מי עדיף? אמר לו, פסוק מפורש בקהלת, כי לכלב חי הוא טוב מן האריה המת. אמר לו, עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, איך יכול להיות שיהיה נבלה יותר טובה מאדם חי? הרי אני עשיתי לך סדרה של שאלות, אדם חי ואדם מת, אריה חי, אריה מת, כלב חי, כלב מת, ואז כלב חי מול אריה מת. עכשיו תמצא לי משהו, אריה מת, אבל הוא יהיה יותר חשוב ממה? מאדם חי. איך יכול להיות? אז הוא אמר לו, לא יודע כבוד הרב. אמר לו מדרש, זה מדרש בויקרא רבה. אמר לו, כתוב, תלמיד חכם שאין בו דעת, אין בו מידות,
נבלה טובה ממנו. אז יכול להיות נבלה שתהיה יותר ממה? מאדם חי. הבחור לא כל כך קלט מה רוצים ממנו, יצא החוצה. אבל הרב רבי איסר זלמן מלצר הבין מה הוא רוצה. אז הוא אומר לסבא מסלבודקה, עד כדי כך? אני אומר לך, זה עילוי גדול, זה תלמיד חכם, מה אתה אומר? שמה? שנבלה טובה ממנו? אמר לו הסבא מסלבודקה, כן, אם אין לו מידות, לא יצא ממנו כלום. ואת הסיפור הזה היה מספר הרב מאיר חדש עליו השלום, והוא אמר, אני הכרתי את הבחור הזה, לא שמענו עליו, לא יצא ממנו כלום. יהיה תלמיד חכם, יהיה בו מידות, הוא לא שווה שום דבר. המרגלים, אנשים חשובים היו, תלמידי חכמים, אבל אם אין להם מידות, מה הם עשו? בשביל כבוד גרמו לעם ישראל להישאר 40 שנה במדבר. כל עם ישראל סבל, למה? בגלל קצת כבוד. שחסר מידות, כל התורה לא שווה שום דבר. אומר הפרקי דרבי אליעזר פרק י' ב', באו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו לו, מה מצאת באדם הזה? בראת האדם, והאדם הזה הוא יותר ממלאכי השרת. שהקדוש ברוך הוא, הגמרא בחולין דף צדיקה א' אומרת, גדולים צדיקים יותר ממלאכי השרת. למה? שאנחנו אומרים, מזכירים שמו יתברך אחרי שני מילים, ואילו הם קדוש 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 השם, הם צריכים אחרי שלוש מילים. אז המלאכים רואים שהאדם יותר מהמלאכים, שואלים המלאכים את הקדוש ברוך הוא, מה מצאת באדם הזה? אומר הפרקי דרבי אליעזר, דבר ראשון אמר, מה שאתם מקלסים אותי בעליונים, הוא מייחד אותי בתחתונים. זה התירוץ הראשון, מה הסבר בזה? אז יש, כנראה זה מה שכוונת הפרקי דרבי אליעזר, יש אור החיים הקדוש, שאנחנו נלמד אותו שבוע הבא בעזרת השם, פרשת קורח, אלוהי ארוחות לכל בשר, שם האור החיים הקדוש אומר שיש שלושה סוגים שאומרים שירה לקדוש ברוך הוא. הרמה הנמוכה ביותר זה המלאכים שאומרים שירה. לכל מלאך יש אלף פיות, בכל פה אלף לשונות, וכל לשון מוציא אלף קולות. בכל אופן זה הרמה הנמוכה יותר בשירה לקדוש ברוך הוא. רמה יותר גבוהה מהמלאכים זה הנשמות שנפטרו, הם היו פה בעולם ונפטרו, או שעדיין לא באו לעולם. הם גם שרים לקדוש ברוך הוא, ושירתם יותר גבוהה מהמלאכים. אבל יש משהו יותר מהם. מי הם? זה אנחנו, עם ישראל, פה נמצאים למטה, בתוך גוף בשר. ובכל זאת שרים ומשפחים לקדוש ברוך הוא, זה השירה הכי טובה שבורא עולם כל כך נהנה לשמוע אותה. זה מה שאומר הפרקי דרבי אליעזר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מה שאתם כולכם מקלסים אותי בעליונים, אבל האדם הזה מייחד אותי בתחתונים, שזה מעלה יותר גבוהה. לשיר מפה למטה זה הרבה יותר מעלה מהשיר משם למעלה. ולא עוד, אלא בואו נראה, אתם יכולים לקרוא שמות לבעלי חיים? העביר להם את השור, אמר להם, איך קוראים לו? תנו לו שם. אמרו לו, לא יודעים. העביר להם את הנמר, לא ידעו, בא האדם, נתן שמות לכולם, ואז הם ראו שחוכמתו של האדם יותר מהם. אמרו המלאכים, אם אנחנו לא נחתיע אותו, אנחנו חייבים להפיל אותו. שימו לב, המלאכים קינאו במי? באדם הראשון. תשאלו אותי, שבת, אף פי חד, שם משה רבנו אומר למלאכי השרת, וכי קינאה יש ביניכם? אז תסתכלו בגיליון השס, שם רב קיבה איגר שואל את השאלה הזאת. על גמרא, על אבות רבי נתן, משהו אחר. אבל המלאכים מקנים באדם הראשון. ומה הם עושים? מחליטים להפיל אותו. אומר הפרקי דרבי אליעזר, המלאכים יש להם ארבע כנפיים, ולשרפים יש שש כנפיים, ולסמך מהם היה 12 כנפיים, אומר הפרקי דרבי אליעזר. חיפש למטה במי הוא יכול להתלבש, עד שהוא מצא את הנחש שהוא חכם להערה. התלבש הסמך בן בנחש, אמר, אם אני אלך לאדם הראשון, אני לא אצליח להפיל אותו. אני אלך לאישה, היא יותר קל להפיל אותה. הפיל אותה. איך הפיל אותה? אז הפרקי דרבי אליעזר אומר, שהוא אמר לה, תגעי בעץ, והיא נגעה בעץ. אבל יש חכם יצחק שרם עליו השלום, היה מרבני ארם צובה.
נפטר בחג סוכות תרל"ג למד ג'. אז הוא יש לו ספר שנקרא ליקוטים מפרדס. בחלק ג' הוא כותב שמה עשה הנחש? בא אל החווה ואמר לה, את יודעת, שמעתי שהאדם הראשון רוצה להתחתן עם אישה אחרת. אז היא אומר לה, אז היא אומרת לו, לך תעבוד על מישהו אחר, אין פה שום אישה בעולם, אני האישה היחידית שיש בעולם. אמר לה, כן, אין אישה אחרת, אוקיי, בואי תראי. הביא מראה, חווה בחיים לא ראתה מראה, מראה לה במראה, ומה היא רואה? היא רואה אישה. אומרת, וואו, מי זו? אומר לו, זה האישה שאדם הראשון רוצה להתחתן איתה. היא שמעה ככה, אמרה, אני חייבת להרוג את אדם הראשון. מה היא עשתה? אכלה מעץ הדעת, הלכה לאדם הראשון והכריחה אותו לאכול מעץ הדעת, עד שצעקה בפניו, וזה שנאמר, כי שמעת לכל אשתך. לא כתוב כי שמעת בכל אשתך, אלא כי שמעת לכל אשתך. כל יללה שלה ואכלת. מה עשתה? עשתה כל יללה, התחילה לצעוק שמה, די, כמה אפשר? לא יכול עליה? אכל. אז המלאכים הפילו את אדם הראשון, למה? בגלל מה? כי הם קינו בו. וחווה הפילה את אדם הראשון, למה? היא קינה באותה אישה שהולך להתחתן איתה. עם המקל, המדרש ככה, נכון. יוסף. אז הרי יש סיפור על רבי יהודה אסן, בעל שוט יהודה יעלה. הרי הצדיקים לא מסתכלים במראה. יש הרי, יש ביורה דעה סוגיה בקוף פי א', אם אני זוכר נכון, שם זה הסימן שלא תלבש, לא ילבש גבר. אז דעת השולחן ערוך שאסור להסתכל במראה, כי דרך נשים להסתכל במראה, כן? המראות הצובעות. אז הנשים מסתכלו במראה, גברים לא מסתכלים במראה. אז רב קיבא איגר שם אומר שבימינו גם גברים מסתכלים במראה, כן? כמו שהרב יביע אומר, יש לו תשובה לגבי אישה אם היא הולכת עם מכנסיים, אם יש בזה לא ילבש גבר. אז הוא אומר, כיוון שבימינו גם נשים רגילות ללכת עם מכנסיים, אז כבר זה יורד מאיסור שלו ילבש גבר שמלת אישה. אז שאני יפה, מה שאתה אומר, היה הרב מבריסק עליו השלום, שהיה שם תפילין, אז הוא היה מסתכל במראה לראות שהתפילין בסדר. ניגש אליו חסיד אחד ואמר לו, כבוד הרב, אסור להסתכל במראה, לא ילבש גבר שמלת אישה. אז הוא אמר לו, אני אחזיר לך, אתה חסיד, נכון? אז כתוב על רב חיים מצאנז שפעם אחת ירד גשם בחג סוכות. מה ההלכה אומרת? אם יורד גשם בחג סוכות, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? לצאת, נכון? אז אמרו לרב חיים מצאנז, אתה צריך לצאת מהסוכה. מה הוא אמר? אני מעדיף להיקרא אדיוט ולהישאר בסוכה. אז אמר הרב מבריסק לחסיד הזה, אני מעדיף להיקרא אדיוט ולהסתכל במראה לראות שהתפילין במקום. אז בישיבה קטנה יש יהודי צדיק, קוראים לו הרב נתן בן סניור, מי ששמע עליו, הוא מבני ברק, הוא רב בהר יונה. אז הוא היה רם בישיבה קטנה, שאני למדתי, היה רם שלי בישיבה קטנה. והיה לנו בחור בישיבה שכל יום לפני שהוא יורד לסדר הוא היה מסתרק, מסדר טבלורית, שהכל יהיה על הסנטימטר, היה יורד בשיא החתיכות, כן? יום אחד הרב נתן בן סניור רואה אותו, אמר לו, מה זה ההתייפיפות הזאת? מה אתה כל כך מתייפה בזה? אמר לו, הרב, זה נחמד לי. אומר לו, אבל איך אתה יודע בדיוק שהשערה עומדת? אומר לו, הרב, אני מסתכל במראה ואני רואה. אומר לו, אסור להסתכל במראה, רק אדם חולה שיש לו פצעים מותר לו להסתכל במראה, שאין ברירה. אבל אם אין לך פצעים, כשגגה, לא יודע אם זה כשגגה שיצא מפי השליט או לא, למחרת הוא קם, הפנים שלו היו מלאי פצעים. והרב הגיע שיסתכל במראה. אז ככה הרב נתן בן סניור, זה היה בדידי אבא עובדא שהייתי לפני 30 שנה בישיבה קטנה.
אז באמת יהודי צדיק, חסידה קדישה. כן, כן, מאוד. אז הרב יהודה אסד, עליו השלום, הלך פעם, הוא היה צריך להיפגש עם הקיסר, הוא בחיים לא הסתכל במראה. אז הוא נכנס לביתו של הקיסר, כל הקירות היו מלאי מראות. אז הוא אמר, מי זה היהודי החשוב הזה שהולך פה? צריך לכבד אותו. אמרו לו, כבוד הרב, זה אתה בעצמך. הוא לא ידע שיש מושג כזה שמראה. אז אותו דבר חווה, אשתו של אדם הראשון, תזכה המצוות, לא ידע שיש כזה דבר מראה, ודרך זה הנחש הפיל אותה בזה שהיא קינה באותה אישה שחשבה שאדם הראשון הולך להתחתן איתה. אומר בספר שם משמואל, פרשת מצורה, הוא אומר, הגמרא בחולין, דף סמך, בשבועות דף תת, אומרת שבקורבן של ראש חודש כתוב, שעיר עזים אחד חטאת להשם. מה זה להשם? אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא ביקש שיביאו קורבן כפרה עליי. תביאו לי קורבן כפרה על מה? על שמיעטתי את הירח. שהירח אמר, באה לבנה ואמרה, אין שני מלאכים יכולים לשמש בכתר אחד. אמר לה הקדוש ברוך הוא, לכי במעטי את עצמך. ובסוף היא אומרת לו, מה אמרתי נכון? תביאו עליי כפרה. אומר השם ישמואל, מכאן אתה רואה שעוד היה אדם בעולם ביום הרביעי שבו נברו המאורות. לא היה עוד אדם בעולם, וכבר יש קנאה שאין שני מלאכים יכולים לשמש בכתר אחד. אומר השם ישמואל שהקנאה זה מום מולד שקיים באדם מעת לידתו. הוא אומר, והראיה, קחו תינוק, ילד בן שנה, יודע משהו מהחיים שלו? שום דבר. יש לו בימבה שאיתה הוא נוסע ומרגיש מלך העולם. יבוא תינוק אחר ויקח לו את הבימבה, מה יקרה? הוא לא מוכן בשום פנים ואופן. מה אתה רואה? שהקנאה זה מום מולד. כולנו נולדנו עם המידה הזאת, ואם אנחנו לא נעבוד על עצמנו, בסופו של דבר אנחנו נהיה כמו המרגלים, שעם ישראל יענש בגלל הקנאה ותאוות הכבוד שלנו. אומר בספר אלופי יהודה, אומר בספר אלופי יהודה, זה מה שאני בא להגיד עכשיו, כבודו קורא או קורא מחשבות או... אומר בספר אלופי יהודה, כתוב אצל אדם הראשון, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אז מה הוא יענש? שבאותו יום הוא ימות. הוא אכל מעץ הדעת, הוא מת באותו יום? הוא לא מת, כעבור כמה שנים הוא מת. אז רש"י אומר שיום מתכוון הקדוש ברוך הוא לאלף שנה, ליום שלו. אז איזה עונש זה? אומר אלופי יהודה שבאמת הוא מת באותו יום. למה? הוא אומר, עד שהוא לא אכל מעץ הדעת, הוא לא ידע מה זה טוב, מה זה רע, כי ביום אכולך ממנו אז התחיל טוב ורע. הוא אומר, ואז הבן אדם התחיל לקנות. עד עכשיו בוא נגיד למשל, היה לו סוסיתה, כן? שהיו צריך לעצור באמצע הדרך שהמנוע יתקרר. אתם זוכרים את זה? הרכב הישראלי הראשון. אז הבן אדם נוסע עם זה, הכל טוב, הכל יפה, לא חסר לו שום דבר, הוא נהנה מזה. אבל יום אחד באים אומרים לו, תשמע, הבן אדם השני, האח שלך נוסע עם למבורגיני. הוא אומר, מה? יש כזה דבר? הוא מתחיל לקנות. אז החיים שלו חיים או לא חיים? הוא אומר, באותו רגע שהוא אכל מעץ הדעת, והחיים שלו לא חיים. הוא מת באותו רגע. למה? כי נכנסה בו הקינה. והאדם שהוא מקנה, אין לו עולם הזה. הוא לא יכול ליהנות ממה שיש לו. והוא אומר יותר מזה, לכן כתוב מות תמות. מה זה מות תמות פעמיים? הוא אומר, אדם שמקנה יכול לקנות פעמיים באותו יום. פעמיים הוא מת באותו יום. למה? בהתחלה הוא מקנה על הבגד של ההוא, אחרי שהוא עבר, הוא הגיע למקום אחר, עכשיו הוא מקנה ברכב של ההוא, כל הזמן מקנה, מקנה, מות תמות. שם ירחם עלינו. לכן הוא אומר, באמת, אדם הראשון מת כבר באותו יום. אומר רבי ינקל'ה גניצקי, עליו השלום, בספר שלו, והגדת, הוא אומר, תסתכלו, אני אביא לכם שתי דוגמאות של קינה, שאם אנשים יודעים שבאמת במי הם מקנים, הם לא היו מקנים בו. הוא אומר, הדבר הראשון, יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, במה האחים, מה השבטים קינו בו?
הגמרא בשבת דף י' עמוד ב' אומרת לעולם שאדם לא יבדיל בין הבנים. למה? שבשביל שני סלעים כלי מילת שהעדיף יעקב את יוסף קינו בו אחד וירדו אבותינו למצרים בגלל זה. זאת אומרת, במה הם קינו ביוסף? בקטונת פסים. אומר רבי ינקל'ה גלינסקי, רש"י הקדוש אומר לנו, מה זה פסים ראשי תיבות? כל הצרות של יוסף, פוטיפר, סוחרים, ישמעאלים, מדיינים. אז במה הם קינו? בקטונת פסים. אבל אם הם היו יודעים שהקטונת פסים הזאת מה בעצם? זה הצרות שלו, הם לא היו מקנים בו. אומר רבי ינקל'ה גלינסקי, אותו דבר אמן. הוא אומר, הוא מביא בשל ספר מנות הלוי, למה כולם השתחוו לאמן? מה גרם להם להשתחוות לאמן? מה הם ראו באמן? זה אומר, אמן היה ספר בכפר קרצום. אפילו לא היה ראש הכפר, סך הכל ספר. והספר בכפר, כמה עבודה כבר יש לו? כן, העיקרים הרי לא מרבים להסתפר. אז כמה עבודה כבר יש לו? אז כל היום היה יושב בפתח המספרה, מספרה יותר נכון, ומעשן הרגילה. ומדבר עם זה, ומדבר עם זה. יש לאבא שלי שכן בחנות, ליד החנות שלו, שיש לו מספרה. ושהייתי מסתפר אצלו בתור ילד, אז הייתי מחכה בתור, אז היו מסתפרים אצלו כל עמי ועמי. כל ה... של תל אביב. כן, לא אזכיר את שמותיהם פה, מפאת הכבוד. אז הספר היה מספר ומדבר איתם. ואף פעם לא ידעתי אם הוא ימני או שמאלני. למה? אם יעקב אחי מאיר היה מסתפר אצלו, הוא היה נהיה ימני. שיא הימני. אחר כך ירון לונדון היה מסתפר אצלו, הבן אדם נהיה שמאלני. אז תמיד אמרתי לאבא שלי, הוא ימני או שמאלני? מה הוא מצביע? אז תמיד אבא שלי היה אומר לי, זה תלוי מי המסתפר. הוא מתאים את עצמו למסתפר. זה היה הבן אדם. אז תארו לעצמכם, זה האמן, הספר. מתאים את עצמו שם בכפר קרצום לאנשים, תמיד מתחנף אליהם שבואו להסתפר אצלו. פתאום התהפך הגלגל והבן אדם מה נהיה? משנה למלך אחשוורוס. אז מה אמרו האנשים? זה אדם מצליח. אחד אמר לי שאימא שלו אמרה לו בתור ילד, אתה רוצה להצליח? תדבק לאנשים מצליחנים. תדבק לאנשים מצליחנים, אתה תקבל מההצלחה שלהם. והוא אומר לי, זה מה שעשיתי, תמיד הייתי נדבק לאנשים מצליחנים. אז אנשים אומרים, בוא נה, האמן הזה היה ספר בכפר קרצום, נהיה משנה למלך, בוא נדבק אליו, נתחנף אליו, ומה יקרה? גם אנחנו נקבל מההצלחה שלו. התחילו לקנות בו, משתחווים לו, מתחנפים אליו. אבל מה אומרים לנו חז"ל? שהעץ של האמן היה מוכן ממתי? מששת ימי בראשית. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה לתלות ספר בכפר קרצום על העץ הזה. המסגיא לגויים ויעבדם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרים את המן, הגדיל אותו, עשה אותו למשנה למלך, עכשיו נתלה אותך על העץ. אז כל החבר'ה האלה, אם היו יודעים שבשביל זה מגדלים אותו, היו מתחנפים אליו, היו מקנים בו. למה? מה יש עכשיו? כן, איפה גנב? זה הגניבה. טוב, טוב. אומרת הגמרא, מסכת עירובין, פ"ה עמוד ב' למטה שם, עובר לפ"ה עמוד א', שרבנו הקדוש, ראש הישיבה, היה מוסר שיעור. נכנס בן בוניאס. בן בוניאס היה בן של אבא עשיר, בוניאס היה עשיר. אז לפי הבגד שהוא לבש, הוא ראה שהשווי שלו מאמנה. אז הוא אמר לתלמיד שלו רבי ישמעאל בר רבי יוסי, תושיבו אותו בשורה פה, פה יושבים אלה ששווים מהמנה. אחרי זה נכנס בן אדם עם בגד, שלפי הבגד אתה רואה הבן אדם הזה שווה 200 מנה. אמר רבי ישמעאל בר רבי יוסי, תושיב אותו לפניו, למה? הוא שווה 200 מנה. אמר לו רבי ישמעאל בר רבי יוסי לרבי, כבוד הרב אתה התבלבלת, זה בן בוניאס, הוא לא שווה 100 מנה. יש לאבא שלו 1,000 ספינות בים, הוא עשיר גדול. אז אמר לו רבי לרבי ישמעאל ברבי יוסי, פעם הבאה תגיד לבן בוניאס שלא יבוא לי עם בגד של 100 מנה, שיבוא עם בגד שמתאים לעשירות שלו, שאני אוכל לכבד אותו כראוי לו. אומרת הגמרא שרבי מכבד עשירים ורבי עקיבא מכבד עשירים.
שואלים כולם, מה זה החנפנות של רבי? מכבד עשירים? מה, בגלל שאתה צריך להאכיל את הילדים בישיבה, אתה צריך שיתרמו לך לישיבה, אז אתה ככה מתחנף לעשירים? רבי מכבד עשירים? צריך לכולל שלו? למה ככה רבי היה מכבד עשירים? אז רב מאיר מפרמישלן, זכותו תגן בעדנו, הוא היה מסביר הפוך. הוא היה שונא עשירים. עד כדי כך שפעם אחת הגיע עשיר לבית מדרש שלו, זרק אותו משם. אמר לו, עשירים לא נכנסים לבית מדרש שלי. למה עשירים מרגישים יותר טוב מדי עם עצמם? זרק אותו. אז אמרו לו, כבוד הרב, רבי מכבד עשירים. אמר להם, מכבד משבול לכבד את הבית. רבי מטטא עשירים, היה מטטא אותם מהבית מדרש. ככה רמי מפרי משנן, היה הופך את הגמרא. אבל בפשטות, רבי מכבד עשירים, היה מכבד אותם. אז אומר בספר אמרי יואב, דרוש למד, הוא אומר רעיון כזה. הוא אומר, יש פה עשיר, יש לו כסף. ניסיון העושר הרבה יותר קשה מניסיון העוני. למה? יש לך מנה, אתה רוצה 200, ושיש לך 200, כמה אתה רוצה? 400. ממילא העשירות הזאת גורמת לך לקנות בעשיר אחר, ואם בכל זאת אתה מתנהג כראוי, מתפלל כראוי, לומד תורה, צריך לכבד אותך יותר. אומרת הגמרא בברכות דפי, שרבי יוחנן הלך לבקר את רבי אליעזר. כן, רבי אליעזר היה חולה, בא רבי יוחנן לבקר אותו. הוא היה יושן בבית אפל, הפשיל את שרבולו, העיר כל הבית, ואז הוא רואה אותו בוכה. הוא אומר לו, למה אתה בוכה? בגלל שלא למדת מספיק תורה? אחד המרבה ואחד ממעיט, האחד שרבה ליבו לשמיים. לא זכית לשולחן, לא זכית לעשירות. לא נורא, לא כל אחד יש לו תורה וגדולה במקום אחד. שואל הכתב סופר בפרשת וישב, מה זה לא זכית לשולחן? הבן אדם עכשיו חולה, הולך למות. מה מעניין אותו עכשיו? זה כמה בורקסים הוא אכל בחיים שלו? כמה פיצות הוא אכל בחיים שלו? כמה אבטיחים הוא אכל בחיים שלו? זה מה שמעניין אותו? שאתה שואל אותו שולחן? אחר כך, אחר כך. רבי אלעזר, כן. רבי אלעזר בן פדת, סתם רבי אלעזר, רבי אלעזר בן פדת. אז הגמרא בתענית דף כ"ה אומרת שהוא היה עני. אז אומר הכתב סופר, אתה יודע מה הכוונה? הוא אמר לו, אתה רצית את ניסיון העושר. הוא אומר, אתם יודעים למה רציתי כסף? שסוף ייתן לי את ניסיון העושר. הוא אומר לו, רבי יוחנן, לא בטוח שהיית יכול לעמוד בניסיון של ניסיון העושר. זה ניסיון הרבה יותר קשה. הנה אתה רואה שהמרגלים קיבלו את ניסיון העושר ונכשלו בו. היה להם כזה כבוד וזה עמד להם לרועץ שהם גרמו בגלל זה להוציא דיבה על ארץ ישראל ולא יכלו להיכנס לארץ ישראל. אומר רבי משה שטרנבוך, הראב"ד של העדה החרדית, הוא כותב בספר שלו שהוא קיבל מצדיקים שהסתיימה מלחמת עולם השנייה, עד מלחמת עולם השנייה המצב הכלכלי ליהודים היה בכי רע. בקושי, בקושי עשירים היו. כן, כולכם, שאלו את סבא וסבתא שלכם עליהם השלום. כן, בשאלת חלום, איך היה המצב הכלכלי שלהם? כן, אני זוכר את סבתא שלי, מה היא סיפרה, שהיא הייתה בטורקיה, איפה הם גברו בכפר בטורקיה, איך הם היו חולבים את החלב מהפרה, כל מה שהם עברו שם בכפר, קושי כסף היה. אותו דבר סבא שלי במצרים, ואחר כך פה בארץ ישראל, המצב הכלכלי של רוב העם היהודי היה בחירה. אמרו הצדיקים, כך אומר רבי משה שטרנבוך, שבמלחמת עולם השנייה, אחרי שהסתיימה מלחמת עולם השנייה, השתנה הניסיון. עד אז עם ישראל היו בניסיון העוני. אבל ממלחמת עולם השנייה עד ביאת המשיח יהיה להם ניסיון יותר קשה. איזה ניסיון? ניסיון העושר. יהיה מצב כלכלי טוב, לאנשים יהיה כסף, ואז יבוא המשיח. מתוך ניסיון העושר יבוא המשיח. ואמרנו שהגמרא בסנהדרין דף צדיק זין אומרת, אין בן דוד בת שתכלה פרוטה מן הכיס. אז לכאורה עניות, לא עשירות. אז אמרנו שהרשע שם כותב שתבקש מבן אדם, יש לך 5 שקל בשביל העגלה בסופר, הוא יציל לך שטר של 200, הוא יגיד לך אין פרוטה, רק שטרות. וזה מה שיהיה, זה מה שאנחנו רואים עכשיו לפני ביאת המשיח. אז אפילו גם שטרות אין. בכ"ח אייר תשע"ט
ובא למנוחות בהר המנוחות יהודי מבואנוס איירס, קראו לו רבי אהרון נחמוד. הוא היה מוותיקי קהילת תשובה ישראל בבואנוס איירס, וראש הקהילה, נשיא הקהילה, קוראים לו רבי יצחק סלומון. הוא היה בשמחה משפחתית פה בירושלים, ולכן הוא הגיע להשתתף בהלוויה. באים להלוויה בהר המנוחות, מתכוננים לבוא לקבור אותו, יוצאים כבר לדרך, עשו את התערה ואת הכל. מה מתברר? החברה קדישה אומרת שהביטוח לאומי נתן קבר לאותו יהודי, איפה? בקומות. עכשיו, רוב ככל הפוסקים דעתם שלא ראוי להיקבר בקומות. דעת הרב עובדיה שכן, יש את זה בחזון עבדיה אבלות, אבל רוב ככל הפוסקים לא מסכימים, ואף אחד לא רוצה להיקבר בקומות. סע להר המנוחות ותראה. כן, יש שם הקומות. אז כבר יוצאים להלוויה, נמצאים שם, ומה רואים? איפה קבר נתנו לו? בקומות. אז נשיא הקהילה, אותו הרב יצחק סלומון, התחיל להרים טלפונים, לברר. קודם כל לביטוח לאומי, האיש מביטוח לאומי אומר לו, זה לא מעניין אותי, זה מה שמגיע לו, כל טוב שלום, ניתק לו את הטלפון, אין עם מי לדבר בכלל. אז הוא פנה לכל מיני אנשים, מה אפשר לעשות? אמרו לו, קבר בהר המנוחות הכי זול, עם פרוטקציה, 100,000 שקל. איך תשיג עכשיו 100,000 שקל? אתה רוצה יותר זול? בהר הזיתים. בהר הזיתים 60,000 שקל. גם להשיג עכשיו 60,000 שקל זה לא קל, וכל האנשים נמצאים עכשיו בהר המנוחות, לך תעביר אותם להר הזיתים. לא ידעו מה לעשות. מאון לאון, ובינתיים ההלוויה מתעכבת, הגופה נמצאת פה, צער המת. אז היה שם איזה יהודי, אמר, אני מכיר אחד שיש לו פרוטקציה שם אצל החברה קדישא בהר המנוחות, נתן להם את הטלפון, תדברו איתו. הוא ידו בכל, הוא יוכל לעזור לכם. הרימו אליו טלפון, אומר לו, אני נשיא הקהילה של בואנוס איירס, אם תוכל לעזור לנו, אנחנו מחפשים קבר בהר המנוחות, וגם במחיר סביר, יש פה צער המת, לא יכולים לקיים מצוות, לא תלין נבלתו, כבור תגברנו, מה עושים? אמר, אין בעיה, כמה דקות אני חוזר אליכם. כעבור כמה דקות, הוא אומר להם, מצאתי להם, קבר בחינם, בהר המנוחות. יהודי שמע את הסיפור, אמר שהוא תורם את הקבר שלו, הוא כבר ידאג לקבר אחר לעצמו, תרם את הקבר שלו בחינם. היה שמחה גדולה, ברוך השם. אז הרב סלומון בא להספיד, הוא אמר, רבי אהרון, אותו יהודי שנפטר, רבי אהרון נחמוד, עכשיו הקדוש ברוך הוא מחזיר לך את המפתחות של הרכב. אף אחד לא הבין, מה הקשר עכשיו מפתחות של הרכב? הוא אמר, לפני 40 שנה, קהילת תשובה ישראל בבואנוס איירס, קנתה שטח אדמה, לבנות עליו את הבתי כנסת, הבתי מדרש, הבתי ספר, את כל המוסדות של תשובה ישראל. הבעיה היא שהמקום לא היה מספיק גדול. ברב אליעזר בן דוד עליו השלום, אם אתם זוכרים אותו, אז הוא היה בארגנטינה, הוא היה חלק מרבני הקהילה של תשובה ישראל. הוא אמר, אנחנו חייבים לקנות עוד שטח. השטח הזה קטן מדי. אז הם ביררו מי בעלים של השטח ליד שנקנה ממנו. מה מתברר? זה יהודי, אבל הוא לא שומר תורה ומצוות. מצד אחד זה יהודי, זה דבר תורה. מצד שני, הוא לא יודע להעריך תורה. באו ואמרו לו שהם רוצים לקנות את השטח לידו, בשביל תורה, יהדות. הוא לא מוכן בשום פנים ואופן. כמה שמתחננים אליו לא עוזר. ואז הרב אליעזר בן דוד ניגש אליו, אמר לו, תראה, אתה לא מאמין בתורה, לא מאמין, אבל מה אכפת לך לעשות מה שנקרא השקעה? אנחנו מקנים לך את כל האמן, את כל האמן יש מרבה, את כל התורה שתהיה שמה, ייזקף לזכותך. אמרתי, יודעים מה טוב בסדר, אבל בתנאי שאתם נותנים לי את כל הכסף עכשיו מזומן. וזה היה סכום עתק. אותו יהודי שעכשיו בא להיקבר, רבי אהרון נחמוד, הוא קנה באותו יום רכב חדש. הוא שמע את הסיפור, הוא נתן את המפתחות לנשיא הקהילה הרב סלומון, אמר לו, תמכור את הרכב עכשיו ואת כל הכסף תיתן לו. וזה מה שהם עשו, הם מכרו את הרכב שלו, ובכסף הזה קנו לקהילת תשובה ישראל את חלקת אדמה. אז הוא אמר, מידה כנגד מידה. אתה נתת קרקע לבורא עולם, בורא עולם יחזיר לך קרקע. אם בן אדם יודע שהכל זה מאיתו יתברך,
מה יש לו לקנה? אין אדם נוגע במוכן לחברו כי אם לא נעימה. אם אדם מאמין בזה וחי את זה, שרה ממנו קינה, שרה ממנו הכבוד. יעזור הקדוש ברוך הוא שנזכה לתקן את מידותינו. אמן ואמן.